תמיד טענתי שאנחנו, אני נלחמת בברזל, לא עוד, אנחנו ממש משתפים פעולה. שואלים אותי, איך הגעתי לעבוד בברזל? אומרים, זה חומר גברי. אז קודם כל, גם לאישה יש ידיים ודמיון. ואפשר לעבוד בברזל, איפה שאין כוח פיזי, יש אינטואיציה נשית. עכשיו, אני התחלתי בצורפות, וכך התחלתי את הקשר שלי עם מתכות. אבל פיסול זה פיסול, זה אומנות, וצורפות זה עיצוב. אני רציתי להתבטא הרבה יותר מאשר לעצב תכשיטים מכסף וזהב, ועברתי לעבוד עם הברזל. למדתי ממסגר לרתך, ואני טוענת שאם לא הייתי מרתכת בעצמי, לא הייתי מגיעה בשום פנים ואופן לשפה שלי, שפה נשית, כך לפחות אני מקווה. אני מנסה להכניס נשיות ורגש ורעיונות לתוך חומר שהוא נחשב מאוד גברי ונוקשה ושאי אפשר להתבטא בו. אני מאוד אוהבת לעשות את הדברים בעצמי, בכוחות עצמי. פרט לפסלי חוצות, יש לי 42 פסלי חוצות בארץ, שאת חלקם הגדול, כיוון שזה 6 מטר גובה, 5 מטר, יש גבול לחוצפה, אז את רובם אני מבצעת במפעל עם פועלים, ויותר קשה לפעמים להסביר לפועלים מה שאת רוצה שיעשו מאשר לעשות בעצמך. כל היצירות הן רק פרי הדמיון שלי. נכון, אנחנו אמנים ניזונים ממה שקורה סביבם, מהחוויות שהם עוברים, אבל תמיד תמיד זה יהיה רעיון מקורי שלי שמעורר בי את הרצון ליצור. התחלתי לשלב צילומים עם פיסול בברזל, זו טכניקה שאני לא ראיתי מעולם קודם, שילוב של תלת-ממד עם דו-ממד, כאשר הרעיון התחיל בזה שאני מפסלת בעיקר חפצים. חפצים מייצגים בעיניי את האדם. חפץ נשאר אחרי מי שהולכים, ובעצם אנחנו משתמשים בו כדי לאחז בזיכרון הרבה פעמים. הצילום הראשון שלקחתי ליד זה הצילום הזה. זאת אמא שלי, שהייתה יפהפייה וכבר אמרו לי שאני דומה לאבא. ובפוטושופ הלכתי והדפסתי את זה 3 פעמים, כשאני נותנת להן לאט לאט להיעלם. והרעיון הוא שככל שאנשים נעלמים, כך החפצים שלהם תופסים יותר מקום ומשמעות. המון שנים אני טוענת שלא ראו אותי ולא התייחסו לכאב שלי כשאחותי דליה נפטרה כשהייתה בת 12. אני הייתי בת 6.5. היינו 3, רונית, אחותי הגדולה, שלמדה בכיתה ח', דליה, שלמדה בכיתה ו' ונפטרה 2 שבועות אחרי בת מצווה שלה, ואני בכיתה א'. וחתיכת הנייר הקטנה שמצאתי הייתה מודעת אבל מטעם בית הספר, ששלושתנו למדנו בו. ואני, שלומדת בבית הספר הזה, לא מוזכרת במודעה. מה שעשיתי, לקחתי את המודעה והוספתי את שמי בברזל, זה היה שם התערוכה. הוספתי את אורנה ואת כיתה א', וניסיתי לעשות עם עצמי את התיקון הזה ולהתייחס לכאב שלי, לאובדן שלי. כשהסתכלתי על הדברים של ההורים שלי, בתוך קופסה יש את המסמכים והצילומים, ואמרתי לעצמי, אלוהים אדירים, חיים שלמים בתוך קופסה. וזה הוביל אותי מהר מאוד לנושא של הפליטים. ישר אמרתי, מה אני עושה? הפליטים הם כל החיים שלהם בתוך אריזה אחת. ומזה התפתחה תערוכה מאוד גדולה. התערוכה נקראת חיים שלמים באריזה. ומה שעשיתי כמו בצילומים ההם, אני שילבתי תלת-ממד עם דו-ממד בטכניקה שאני פיתחתי. וזו דוגמה אחת מיני רבות. זו תערוכה שלמה שהוצגה באום בניו יורק, רצה בעולם עוד ועוד. וזוכה להרבה מאוד פידבקים. יצרתי את הפסל הזה של הבובה, המריונטה, שמרימה את עצמה. זה דיוקן עצמי, בעצם. כי מריונטה, אם אתם לא מחזיקים אותה, אין לה זכות קיום. ופה בעצם היא מרימה את עצמה בכוחות עצמה. ולי יש הרגשה שזאת הייתי אני בתור ילדה. לקחתי את הדברים הטובים והתמודדתי. אבל סימני השאלה והכאב נשארים.